בשנים האחרונות אני חוקרת קשיים ביחסי אהבה ודרכי טיפול לקשיים אלה. הרבה מאוד מטופלים מגיעים אלינו עם בעיות ביחסי אהבה, אם בגלל קושי למצוא בן זוג, אם בגלל קושי לתחזק מערכות יחסים. וסקרן אותי להעמיק ולהבין קצת יותר ולחפש מזור לאנשים האלה. אני מאוד אוהבת את הודו. זה מקום שחלמתי להיות בו מאז שהייתי ילדה בת 8. וכשהייתי בת 50 הגעתי לשם לטיול ונהניתי מכל רגע. הריחות, הצבעים, הרוחניות, האנשים, האתרים. אני חושבת שזה מקום קסום. אני חושבת שכל אחד מילדה יתגייס לצה"ל. זה היה בשבילי רגע מרגש. המקום שאתם מצלמים אותי בו, המרכז הקליני הבינתחומי שהקמתי לפני 11 שנה. זה כמו איזה ילד קטן שאני מלווה אותו מאז שהוא נולד. אני גם אוהבת את האנשים שנמצאים בו ואת האינטראקציה איתם. שאני אוהבת מאוד פרחי בר. אני משוגעת על פרחי בר, ובכל מקום שיש בו איזושהי פריחה, אני נוסעת לראות אותה. אני חושבת שהסטודנטים מרגישים שמאוד אכפת לי מהם, ושאני מאוד אמפתית איתם, כי הם באמת חשובים לי ואכפת לי מהם. לפני שהגעתי לאקדמיה, עבדתי בטיפול באנשים, והחלום שלי היה לעזור לאנשים ולטפל, ועשיתי את זה והגשמתי את זה. אני אוהבת מאוד לראות הצגות, לראות סרטים, אבל לא קומדיות. אני אוהבת דרמות. יש לי חוג ספרות כזה שאנחנו נפגשים פה פעם בחודש ודנים בו על ספר, וגם אני מאוד אוהבת לטייל. אני מקווה שאני אוכל להמשיך ולהשפיע על רווחתם של ילדים ומבוגרים בישראל. כלומר, אני מרגישה שהייעוד שלי זה לעשות טוב לאחרים. החיים הם לא שחור לבן, הם לא או-או, הם גם וגם.